מה קורה חברים וברוכים הבאים לפאר קריי 6 וס אינסניטי. אז אני הולך עכשיו לצ'לנג' השני, ועכשיו אני הולך לעשות צ'לנג'ים. אכן כן, זה גוסט. יש כנראה כמה סוגים שונים של דברים שאני נלחם בהם, כי יש כאלה רגילים שהם בצבע לבן או משהו כזה, ויש כאלה גוסט שהם נותנים לי ירוק, כאילו הם כשהם נעלמים, אז כשאני אוסף דברים מהרצפה זה בעצם בצבע ירוק כזה. לא יודע מה השוני ביניהם, אולי הם יותר חזקים או משהו כזה. Night has ended. או שאולי זה, או שיכול להיות שהם מופיעים רק בלילה, כי זה מודיע לי מתי שמגיע הלילה ומתי שהלילה נגמר, כמו שעכשיו ראיתם. אז אוקיי, אין לי מושג, אבל אני הולך לצ'לנג' השני, אני כבר כאן. אומייגאד. זה לא כזה עושה הרבה דמג'. לא, תודה. טוב, אני אעבור לפיסטול. זה לא כזה נראה לי טוב הבואו הזה. אני אנסה להשתמש בזה עוד כמה פעמים וזה, אבל זה לא נראה לי כזה טוב. אני רוצה נשק יותר טוב, כסקנדרי. עכשיו לפני שאני מתחיל את זה, אני רוצה רגע לראות אם החיים שלי באמת חוזרים. אני די בטוח שהחיים אמורים לחזור לי. לא יודע, אני לא רואה את זה בינתיים, אבל בואו בינתיים נעשה את זה. הנה, עכשיו אני צריך להרוג עוד פעם את כל מי שנמצא. כן, זה לא מהיר מדי. אומייגאד, זה לא מהיר מדי. סמוץ. הוא רצה לו. אני בטוח לא הולך להשתמש בבואו הזה. כן, הרגנו 7. מי יורה בי? אתה יורה בי? אתה צמוץ! אתה צמוץ! צמוץ! אתה צמוץ! אמרתי לך שאתה תמות. אתה לא האמנת לי. בוא לפה בחוצ'יק. אני בא, נכסח אותך. אוקיי, השלמנו את זה. הנה, עכשיו הם נעלמו. A good reward for a clean kill. Use it wisely. אוטו פיסטול. אוטו פיסטול ארמורי. Now this is nice. זה נראה לי אני אמור לקנות אולי? זה נראה לי אני אמור לקנות, לא? בוא נראה גם מה זה עושה שנייה. Acquire additional weapon ammo. סליחה, weapon ammo. כרגע אני לא יכול. אוקיי. אז בינתיים נוותר על זה. טוב, הצ'לנג' הזה עשינו. זה היה רמה 3. זה כבר רמה 4, 4, 4. טוב, כולם זה אותו דבר. בואו נראה רגע מה זה נותן לי. 200. הוא זה טוב. SMG. או hell yes. זה הולך להיות הצ'לנג' הבא שלי. למרות שרשום שזה locked. טוב, אז בואו נעשה את זה אז. ואז נמשיך אולי לפה, נראה איך בדיוק הדברים
הסתדרו, אבל אוקיי, הולכים לצ'לנג' הבא. יש לי כבר 693 כסף. אחרי שאני אסיים את כל הצ'לנג'ים, אני אלך לחנות ואני אקנה דברים, אני אשדרג דברים, כל מיני שטויות כאלה. זה לא עושה כלום. או שאני פשוט רחוק מדי. מה זה עושה בדיוק? Trials are tough challenges that offer דברים טובים. You will get still standing power that will save you from death. אוקיי? זה טוב. זה טוב. Oh yeah, I'm gonna have a sip of this. DMT, ayahuasca, whatever the fuck you are, I'm coming for you. אוקיי, אוקיי. בואו נראה מה זה עושה. Oh my goodness, איפה אני נמצא לזה? Now this is some real Wonderland shit. Alice, where are you, baby? God, oh my god. רגע, מה אני עושה פה? Ready for another test, boss? You will survive. Or you will die trying. Fight to survive? Oh, you're angry, Citra, right? You're fucking angry, right? But you should also be fucking scared. לא יודע מה נתנו לנו לשתות? אבל אני צריך להילחם בשביל... בשביל לשרוד. Oh my god. אני גם רוצה לעשות חיל. שמים לי כל מיני סוג של פויזן כזה. כל כך מת על החבילה הזאתי, ממש כיף. או, זה בחוצ'יק חזק, הצילו. או מי גד, הוא מוריד לי הרבה דמג' ואני לא מוריד לו הרבה דמג'. או הצלו, יש לו לחיות עצמי. רגע, כשזה משחרר את הגז, נראה לי אני פשוט יכול לברוח. אתה יודע כמה אני צריך להרוג כאלה? הנה אתם רואים, כשזה משחרר את הגז, אם אני נגיד נמצא ככה, אז אני יכול להימנע מהגז, לא, בעצם אני לא יכול להימנע מהגז. חשבתי שאני יכול להימנע מהגז, אבל הוא מגיע לכל מקום. אוקיי. אני יכול לעשות ליב. כן, לפני שאני עושה ליב. רגע, מה זה עושה? Improve hold breath during while using a bow. לא, ממש לא. אוקיי, בוא נעזוב. אוקיי, סיימנו את זה. אני יכול לקחת את זה? Still standing. This power will save you from death. A good dopamine release.
בואו נשים את זה, כי זה ימנע ממני לא למות. One up. הקטע, אני לא יודע אם זה משהו שהוא חד פעמי, ה-one up הזה. אני חושב שזה יכול פשוט להציל אותי פעם אחת אם אני מת, אני לא יודע אם זה ימשיך לעשות את זה. נראה לי זה משהו חד פעמי. אוקיי, הולכים ל... לאזור השני. אני מקווה שזה לא באמת נעול, כי אני ממש רוצה לקחת את ה-SMG הזה. קודם כל אני אבוא לפה, ניקח עוד קצת כסף. כי בגלל שקניתי את הדבר הזה, של ה-One Up, אז בעצם כל הכסף שהיה לי הלך כפות, יש לי רק 193. אוקיי, בואו נתקדם. All right, let's shake this shit up. Get some new firepower. כן, אני צריך להרוג 17 רוחות. הרגנו 2. צמוץ. יופי, very nice. ניקח רגע אמו. רגע, איפה כולם? כולם נמצאים באותו מקום? או, עצור! זקו כאן רימון. Very nice. רגנו 8. או, זה מפחיד. יש לי פה אחד מול הפרצוף שלי עם שאטגן. אוו, אז אני עשיתי את זה? מה? איך עשיתי את זה בדיוק? אני כיסחתי אותו עם המצ'טה. 15. יופי, כמעט סיימנו. וכבום. Collect your weapon. Gun show, SMG. זה אמור להיות טוב. לפחות יותר טוב מהבואו. אני משער. Ooh, adult toys. אני יכול ישר לשים את זה. Oh, hell yes. Oh, hell yes, תראו את זה. יופי, עכשיו אני אשתמש בזה. אם ייגמר לי האמו, אני אשים את זה. ואת הקרוסבו אני כרגע לא צריך. מזל שזה נותן את זה בחינם, שאני לא צריך באמת לקנות את זה. בואו נראה גם מה זה עושה. Collect slightly more cash. אני כרגע לא יכול. אין לי cash בשביל לאסוף עוד cash. אוקיי, אז עשינו את זה. אנחנו עוברים עכשיו לפה. אני אנסה לעשות את שתי הצ'לנג'ים האלה עכשיו, ככה שנוכל בפרק הבא נטו ללכת ל-Memory Links, ואז אולי לשתי הדברים האלה, ונראה בדיוק לאיפה זה ייקח אותנו משם.
אני אשתמש בפיסטול לפני שאני נכנס לצ'לנג'ים, וכבר בצ'לנג'ים עצמם אני אשתמש בנשק הזה בשביל ככה לשמור על זה. DMT, ayahuasca, whatever the fuck you are, I'm coming for you. Fight to survive. Here again. Always one. רגע נתקע לי המשחק, מה? היה פחד אטומי. או, זה נשק טוב. אהבתי. סוף סוף נשק טוב. בואו תראו את זה, איך אני מכעסח אותם. יש לנו גם עכשיו סנייפרים? נראה לי אסור לי ללכת למים, זה נראה לי מחשמל. עדיף שאני אתקרב אליהם וזהו. כיסוכיישן, כיסוכיישן, כיסוכיישן. צמוצו, צמוצו, כולכם צמוצו, צמוצו, צמוצו. לא לזרוק, לא לזרוק, לא לזרוק, לא לזרוק. הו-הו, נייס. מרסס אותם. הנה אתם רואים זה מים. אומייגוד. רגע, נראה לי המים האלה עולים או משהו כזה. אני חושב שהמים האלה עולים. כאילו בהדרגה. וסיימנו. I am working on myself. It is not you, it's me. I need to be single for a while. רגע, מה זה? שלום? מה זה הדבר הזה? אוקיי, מה זה עושה? Greatly improved sidearm weapon ammo. Sidearm? No thank you כרגע, אני לא יכול, לצערי. Sorry. אוקיי, בואו נצא מכאן. בואו נראה מה זה עושה. Complete trial pain. This power will save you from death. By replenishing your health if it goes to zero. Another battle won. Keep moving. Keep killing. It will yield. בואו נעשה רגע סל. אני רוצה למכור את זה, תראו כמה זה. זה ייתן לי 1,000, כי כבר יש לי one up אחד. אני לא צריך עוד אחד כזה. גם אני רואה שבינתיים אני סוג של שורד והכל. ומכרתי את זה, תראו כמה יש לי, יש לי 2,000, אומייגאד. אני אבוא קודם לפה, לקומפאונד, אני אראה מה אני יכול לשדרג, מה אני יכול לקנות, וכבר בפרק הבא אני אעשה את זה, ואנחנו נלך ל-Memory Links, אני חושב שזה תהיה הדרך החכמה יותר לעשות, ככה אני אוכל להמשיך להשתפר, ו... לא יודע, לקנות לעצמי דברים חדשים, וכל מיני דברים כאלה. אני כבר כאן בקומפאונד. עכשיו נעלה לכאן ונראה מה אפשר יהיה לקנות וכל מיני דברים כאלה. בואו נתחיל עם הנשקים.
SMG קייס. כן, אבל כל הקייסים האלה פתוחים. אם אני אמשיך כאילו לעשות open case, אני פשוט יכול לקנות כל מיני... מה רשום פה? New modes and boost damage for this weapon. אוקיי, אז מעולה. אז קודם כל, את זה אני לא צריך. אני לא הולך לשדרג את זה. רשום שזה special weapon case. זה לא כזה special הבואו הזה. יש פה עוד כל מיני צ'לנג'ים. אני ראיתי שיש לי רק צ'לנג' אחד לעשות. אני רואה שיש פה 1, 2, 3, 4, עוד 5 צ'לנג'ים שאני כנראה לא מודע אליהם לבינתיים. אבל נשק הזה אני אוהב, SMG, אז אני אעשה איזה שאטגן ארמורי, רייפל ארמורי. פיסטול קייס יהיה גם נחמד. אז בואו נעשה קודם כל upgrade לזה, נכון? אז אני עושה R, ואני יכול לעשות ככה, בואו נראה מה יש כאן. Refill your healing syringe here. אוקיי? You can refill your health syringe. אני צריך לפתוח gadgets... use the mirror to unlock... to unlock, סליחה, additional gadget sockets. אוקיי. Keep 500 cash, לא. Pain temporary speed boost. סליחה, gain a temporary speed boost after, לא. Add a gadget socket to a weapon wheel. זה נראה לי מה שאני צריך. אוקיי, בוא נעשה unlock trait. בוא נראה אם זה יעשה את העבודה עכשיו, אז אני עושה... open case. הנה, שדרגתי את זה עכשיו לרמה 2. בשביל לשדרג את זה לרמה 3, אני לא יודע כמה רמות יש לכל דבר. אני גם לא יודע מה בדיוק זה נותן לי. גם הדמג' של ה-SMG הזה רשום שהוא ממש לואו. נגיד בהשוואה לדמג' של הבואו, למרות שאני יותר אוהב אותו. אז זה פשוט נתן לי את הגאדג'ט של הסמוק. אני חושב שאני יכול לזרוק סמוק או שזה פלאש. אחד מהאלה. אוקיי, בואו נראה מה עוד אני יכול לשדרג כאן. כמה יש לי? יש לי עוד 1,000. Increase health. זה אני לא רוצה. זה... אבל בסוף, visit the last place you died to retrieve your full inventory. את האמת זה דווקא ממש טוב. אם חושבים על זה. Takedown slightly heal after takedowns, enable takedowns, gain ability to perform chain and sidearm. אוקיי, זה נראה לי הכי פחות טוב. זה נראה לי דווקא טוב. אני חשבתי בהתחלה שזה לא טוב, אבל לא קראתי את הפרק האחרון. זה פשוט להוסיף עוד גאדג'טים. זה אני גם לא כזה צריך. אז הדבר הבא שאני רוצה לשדרג, זה נראה לי בינתיים, אני לא יודעת כמה זה יהיה שווה. בסוף אולי זה יהיה שווה, אחרי שאני אסיים עם כל הפרקים האחרים. Gain access to the wingsuit, parachute and grapple move much faster while crouched, increased healing syringe carrying capacity by 2. Quads appear in safe areas. בוא נעשה את זה, increased health. אני חושב שזה יהיה הדבר היותר טוב לעשות. ככל שאני אשדרג את החיים שלי, ואני אעשה את זה בהתחלה, יהיה לי יותר קל בהמשך. ואז פשוט את השדרוגים האחרים, אני פשוט רק יוכל ליהנות מהם יותר. אז בוא נראה את החיים שלי. הנה, עכשיו החיים שלי יותר גדולים אפילו. עכשיו אני יותר חזק. ויש לי עוד גם 4 סרינג'ים.
מעולה, אנחנו מתקדמים ממש טוב, כפי שאתם ראיתם, כמעט סיימנו את כל הצ'לנג'ים, לפחות מה שאני רואה כרגע, אני לא יודע מה עוד יש באזורים כאן והכל, כי המפה היא לא לגמרי פתוחה, למרות שהיא מפה קטנה, אתם רואים, זה לא כזה מתפרס להרבה, אבל אוקיי, אז חברים, אני חושב שאני אסיים כאן, בפרק הבא אני אעשה את הצ'לנג' האחרון, ומפה אני אלך לממורי לינק, ונראה מה זה עושה, אם זה יהיה שווה את זה, אולי אני אעשה עוד memory link, ואז אני אעשה כבר את המשימות המרכזיות של ה-DLC, אני חושב שזה יהיה ככה יותר חכם לעשות, אבל כן חברים, בכל מקרה אני חושב שאני אסיים כאן להיום, אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ונראה אתכם חברים, בסרטון הבא.